יחד עם צמד המכשירים המתקפלים, הציגה סמסונג גם שעון חדש, הגלקסי וואץ' אולטרה, שלוקח את הקטגוריה שמיועדת לספורט אתגרי ותנאי קיצון למשתמשים שצריכים הרבה יותר מהשעון החכם שלהם. הוא נועד כמובן להתחרות ראש בראש בוואץ' אולטרה של אפל, אז בוא נראה איך הוא מנסה לעשות זאת. הגלקסי וואץ' מגיע בעיצוב חדש כשסמסונג מנסה לשלב מראה של גם וגם, כלומר גם מסך עגול על מסגרת מרובעת. כך גוף השעון מסיבי יותר ועשוי מטיטניום שמעניק עמידות גבוהה הן בפני חבטות והן בפני תנאי קיצון. כך שהוא מותאם לספורט אתגרי כמו טיפוס הרים או צלילה, והוא בעל כפתור נוסף שיכול בלחיצה רגילה או כפולה להפעיל גם אפליקציה נבחרת כמו הפנס או המצפן. כדי שהמסך ייראה גם ביום הבהיר ביותר, האולטרה מסוגל להגיע לבהירות של 3000 ניט, אך מתאים גם לשימוש בלילה עם מצב בהירות נמוך ותצוגה במצב יהודי כמו של שעונים מבצעיים. המטיילים ישמחו לשמוע כי הוואץ' אולטרה מבטיח דיוק גבוה גם בשטח על ידי שימוש בתקשורת GPS כפולה ועם אפשרות לייבא ולשמור על השעון מסלולי טיולים. עבור מקרה חירום הוא מסוגל לשלוח הודעות מצוקה בלחיצת כפתור או באופן אוטומטי, שכן הוא מצויד בחיישנים לזיהוי נפילות. מעבר לכך הוא כולל את כל יכולות הכושר והניטור שאנו מכירים מהשעונים החכמים של החברה, כמו ניטור פעילות גופנית, איכות שינה, ריצה, קצב לב רציף ועוד. הגלקסי וואץ' אולטרה גם בעל מעבד חדש וביחד עם סוללת 590 מיליאמפר לשעה יכול לספק זמן עבודה של עד 100 שעות במצב חיסכון בסוללה. הגלקסי וואץ' אולטרה זמין בהזמנה מוקדמת כבר עכשיו, אבל הוא יושק בישראל במחיר לא לכל כיס של 2,599 שקלים.